הנושא הראשון שלנו להיום, בזמן מלחמת חרבות ברזל, בית המשפט לעניינים מנהליים בירושלים דחה עתירה של תושבת עזה שנולדה כאן בישראל, לקבל בחזרה את האזרחות הישראלית שלה. מה החליט בית המשפט? שלום לעורך הדין אליהו עטר, עוסק בהסדרת מעמד בישראל. שלום, עורך דין עטר. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. אז מה קרה? תראה, מדובר במקרה יחסית מאוד מורכב. אותה גברת נולדה בישראל, קיבלה אזרחות ישראלית, אמא של הגברת הכירה בן זוג זר, תושב השטחים ותושב רצועת עזה, והחליטה לעבור להתגורר עמו ברצועת עזה. כתוצאה מכך, האם ויתרה גם על האזרחות הישראלית שלה וגם על האזרחות הישראלית של ביתה. אוקיי, מה קרה? מה השתנה פתאום? לאחר כמספר שנים לא מבוטל, כשאותה גברת הגיעה לגיל 12, הגישו עתירה, לא הגישו. הגישו עתירה לבית המשפט? נכון. זה היה לפני, כאילו זה לא עכשיו. 1999. 1999 כבר הוגשה עתירה. נכון. והיא לא התקבלה. לא, היא נדחתה ולא המשיכו ולא תקפו את אותה החלטה בזמנו. ומה שקרה היום זה שהגברת התעוררה לאחר כ-39 שנים. ובית המשפט... בגלל המלחמה מן הסתם. סביר להניח. בית המשפט נתן כאן אמירה חד משמעית, ובעצם אמר שכל התקופה הזאת היא מהווה שיעוי קיצוני, ובעצם אין לנו שום דרך לברר את הטענות, ולכן יש לדחות את אותה עתירה. מה זה אומר שיעוי קיצוני? שיעוי קיצוני זה בעצם טענה מהמשפט המנהלי שאומרת, אתה לא יכול לחכות יותר מדי זמן. יש תקופת זמן שבה עליך לפעול. כאשר אתה לא פועל בתוך אותה תקופת זמן, זה לא תקופת זמן מוגדרת, כן, אבל פחות או יותר אפשר לתחום אותה. ואנחנו רואים שבית המשפט אמר לנו כאן ש39 שנים זו תקופת זמן ארוכה מדי ואין מה לעשות. והיא נשארת בעזה. עכשיו, באיזה מקרים מקבלים אזרחות כאן בישראל? תראה, ניתן לקבל אזרחות בישראל מכמה וכמה מקרים שונים. קודם כל, יש לנו את חוק האזרחות, שבעצם מאפשר לנו לקבל אזרחות מכוח ישיבה בישראל, מי שיושב ישיבת קבע, 5 שנים בישראל, מתוכם 3 שנים מרכז החיים, עוד כמה קריטריונים נוספים, אבל הוא רשאי בסופו של יום להגיש בקשה לאזרחות. כמובן מי שנולד בישראל, מי שנולד גם בחול להורה ישראלי, הורה בעצם שמחזיק באזרחות ישראלית, יכול וללכת להוציא לילד אזרחות ישראלית. יש עוד כל מיני מקרים שאנחנו קצת פחות מתעסקים בהם בחיי היום-יום, אבל זה נושא של הענקה למשל, ספורטאי מצטיין, או הורה לחייל בודד. גם יש לו אופציה להגיש בקשה לקבלת אזרחות אחרי תקופת זמן מסוים. ספורטאי מצטיין שהוא זר ויכול לקבל אזרחות ישראלית או... כן. וואלה. כן, זה מכוח הענקה, נכון. אני בעיקר מתעסק בהסדרת מעמד של בן זוג ובת זוג זרה. אוקיי. שבעצם זה איזשהו הליך שמאפשר לבן הזוג הזר בסופו של יום, א', להסדיר את המעמד כאן בישראל, וב', אחרי תקופת זמן מסוימת, גם לקבל אזרחות ישראלית בסופו של יום. יש לך הרבה מקרים כאלה שמצליחים מן הסתם, אבל יש גם דחיות. נכון. מה הכללים, מה הקריטריונים שאתה הכי נתקע בהם בדחיות? תראה, בדרך כלל הבעיה המהותית בכאלה מקרים זה שיקול הדעת שיש לאותו פקיד שיושב ברשות האוכלוסין. מה שקורה זה שלפקיד יש שיקול דעת כמעט... אבסולוטי? בדיוק. הוא בעצם יכול לבוא ולהכריע מה נראה אמיתי בעיניו, מה לא נראה אמיתי בעיניו, איך אנחנו בעצם יכולים לבסס קשר, שבסופו של יום אותו פקיד הוא זה שבא ומחליט על אמיתות הקשר, או... זאת אומרת, הוא בעצם זה שגם חוקר, גם שופט בסופו של דבר. גם החוקר, גם השופט וגם המבצע. וגם המבצע, והתפקיד שלך זה להצליח במשימה. עורך דין אליהו עטר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. למדנו לא מעט מהדברים שלך. תודה רבה. תודה. 13